Betty had a nose across the USA. Then everybody be surprised. סטארט-אפיסטים, יזמים, אנשי הון סיכון, כולם הגיעו לאירוע נטוורקינג שערך הבלוג הטכנולוגי משהבל.com בגלינה בנמת תל אביב. We would like to know what is going to happen here tonight. It's going to be a great networking event. There are over 150 companies being represented tonight. Everybody from the startups to the VCs. We've got, you know, Sun, Microsoft, AOL, you know, to basically anybody who's interested. You met Israeli companies in the last 2 days. What did you think so far of the companies you met? There are a lot of companies in Israel starting stuff, and a lot of them are succeeding in the startup world. Compared to the United States, you know, there's a lot more competition, and, you know, you don't hear about half of them. In Israel, it's, you know, a great tight-knit community, so it's good to see everybody working together. Can you name one Israeli company that you liked in specific? Yetta, I absolutely fell in love with. They are just like Mashable. They have the same amount of people as Mashable. They're very, very small, tight-knit family that you know, works together. Tip לסטארט-אפיסט שרוצה לעשות אקזיט. אני חושב שמה שחשוב זה פשוט להמשיך עד הסוף ולא לוותר, כי זה קשה. וכל זמן שזה עדיין הגיוני ועדיין יש שביב של תקווה, להמשיך להתעקש. אקזיט איזשהו משהו בדרך שכיף שהוא קורה. אבל לשאלתך, אני חושב שנושא ההקמה של הצוות שאיתו אתה הולך במסע הזה שאני דיבר עליו, הוא אחד הדברים הכי חשובים. ניסינו לגלות מה המשמעות של אירוע כזה בתל אביב עבור חברות שרובן מכוונות לשוק הבינלאומי. אני חושבת שעצם העובדה שמשאבל, שהוא הבלוג הכי גדול לסושיאל נטוורקינג בכללי, נמצא פה, זה אומר המון על כל הטקסין בתל אביב. ועצם העובדה שיש לנו כל כך הרבה סטארט-אפים פה מגניבים שאנחנו יכולים בעצם להראות לעולם, זה משהו מדהים. יש פה בעצם שני אלמנטים שמאוד מעניינים אותנו. אחד מהם זה העובדה שהמודל שלנו בנוי על שותפויות. ידע נמצא היום בהמון אתרים, בהמון אתרי תוכן שמשתפים בפלטפורמה של ידע כמנוע של שאלות ותשובות בתוך האתר עצמו. וזה מקום נהדר למצוא בו שותפויות נוספות. אתרים מרתקים, סטארט-אפים בהתחלה, באמצע ובשלבים יותר מתקדמים, ונשמח לעבוד איתם ולשתף פעולה. פגשנו גם את דור ההמשך של היזמים, שביניהם גיל 30 הוא כבר מופלג. עוד מעט כאילו, זה כבר כאילו הדור התקדם מעלה, ובסוף כאילו, הילדים כאילו, אני חושב כאילו אפילו בגיל שלי, בגיל 16, כאילו כבר אלה יהיו אלה שיפתחו את הסטארט-אפים הבאים, והסטארט-אפים גדולים יותר. מה שמעניין אותנו זה לא המסיבה שיש פה, אנחנו מאוד נהנים בה ואנחנו עושים בה אחלה קשרים. אותנו מעניין את המסיבה שתהיה פה עוד 20 שנה ו-30 שנה, כמה יזמים יהיו לנו פה, כמה סטארט-אפים יהיו לנו, הדור הבא. אז מוזיקה וריקודים לא היו לנו, אבל נטוורקינג ואלכוהול היו בשפע. Surfing USA.